אז בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב. בוקר טוב. אנחנו היום נקליט מפגש, הדרכה, איך מייצרים בקלוג ואיך מזהים MVP. MVP זה Minimal Viable Product, זאת אומרת, המוצר המינימלי הראשוני שאיתו אנחנו יכולים לצאת לשוק. זאת אומרת, לא משהו, איזשהו מוצר ענק שיש לו הרבה מאוד מרכיבים ואולי אני לא יכול לשחרר אותו מהר, אלא ממש לזהות את הדבר הראשון שאותו אפשר לשחרר החוצה וכבר לעבוד איתו. ובואו נתחיל עכשיו רגע באיזשהו משחק קטן ומאוד מאוד כיפי. בואו ניקח עכשיו, אני אתן לכם סנריו ובואו נחשוב עליו ביחד. בואו תנסו לדמיין עכשיו, אתם יש לכם פגישה מאוד מאוד חשובה בג'וינט, אתם הולכים להציג תוכנית שעבדתם עליה הרבה מאוד זמן, והיום זה היום הגדול. הרבה מאוד אנשים בג'וינט, מההנהלה, הולכים לבוא ולהקשיב לכם, והכנתם עכשיו מצגת יפהפייה, קמתם שעתיים קודם לפני הזמן, הילדים בבית, מה סדר הפעולות שלכם לפני שאתם יוצאים למשרד. בואו נתחיל למפות את זה. בסדר? אז בואו נתחיל להגיד, אני אעשה פה זום אין, ובואו נתחיל, לזרוק מה כל הפעולות, בלי סדר הגיוני, בלי לחשוב מה קודם, מה אחר כך, מה הפעולות שאנחנו עושים. מקלחת. מקלחת, רגע. באנגלית. מקלחת, מעולה. עוד. צחצוח שיניים. צחצוח. קפה. קפה. יש לנו פה הרבה מאוד דברים, יש פה דברים אישיים, דברים שקשורים לבעלי חיים, דברים שקשורים לילדים, בואו ניקח רגע ונקטלג את זה, בסדר? כדי שזה יהיה לנו מסודר ונראה כל דבר באיזה קטגוריה נכנס, בואו ממש ניקח על זה 3 דקות, ניקח עכשיו פה, אני שם כמה קטגוריות, אוקיי, ואנחנו נסדר אותן. אז אני שם פה התארגנות אישית. משפחתית. ארגון ילדים. יש פה טיפול. בעלי חיים. בבעלי חיים, מעולה. בני זוג. בני זוג, מעולה. התארגנות אישית. בני זוג ומשהו מקצועי, ערכות מקצועית. עקרונות ליום. בפנאי או מקצועית. עדים בפנאי. מה זאת אומרת פנאי? כמו ספורט. אוקיי. הנה, דברים שאנחנו עושים, מדיטציה, דברים שהם של מעולה. טיפוח אישי אני יכול לקרוא לזה? כן. טיפוח אישי הוא פנאי. בסדר, לא, בסדר, זה האמת שזה לא כזה משנה, הקטגוריה זה מאוד מאוד אישי, וזה צריך להבין שהרבה פעמים, זאת אומרת, קטגוריה שאני אגדיר לעצמי, היא לאו דווקא קטגוריה שמישהו אחר יגדיר, וזה בסדר גמור שזה אישי. אז בואו נתחיל לקטלג את זה, אני שם פה מקלחת, קפה, קופסאות, צחצוח. יש לנו פה קטגוריה נוספת. בלטם. בדיוק, בלטמים. שזה דרך אגב, אחד הדברים החשובים להכיר, כשאנחנו בונים משהו, להכיר בזה שיהיו בלטמים. זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו משאירים, אם כל הזמן קוראים בלטמים, אז טוב, טוב להתכונן אליהם. גם אם אני לא יודע מה אני שם שם. נגיד, אני אומר, תמיד, כל בוקר יש לי בלטמים. ישים פה משהו ריק. בסדר, אני אכתוב פה בלטם, בלטם 2, כי אני יודע שכל פעם מפתיע אותי משהו, בסדר? אוקיי. אז עכשיו, אחרי שסיימנו את זה, קודם כל זה טיפה עושה לנו איזשהו סדר, אנחנו רואים טיפה מה, איפה אנחנו עומדים, בואו ניקח ממש 2 דקות ונסדר את זה, בסדר? לפי מה שלמעלה זה החשוב ביותר,
שעליו אני לא מוותר, ומה שלמטה, אני מוכן לוותר עליו. יש לנו בעצם רשימה מתועדפת. בסדר? אנחנו יודעים מה אנחנו עושים לפני מה, אנחנו יודעים את הקטגוריות שלנו, ועכשיו אני רוצה להציג לכם את המקרה הבא. איפה זה? בואו נחליף את התמונה. השעון המעורר לא צלצל. אוקיי? אסון גדול, התעוררתם בבהלה, לא צלצל השעון, לא יודעים מה לעשות, יש לכם עכשיו רבע שעה להתארגן ולצאת מהבית. זה כל מה שיש. בסדר? קטסטרופה, הפגישה עדיין קיימת, זמן הנסיעה או הזום לא התקצר, יש לכם רבע שעה לסיים את הכל, מה הדבר שעליו לא תוותרו בשום אופן? בסדר? רבע שעה. בואו נחיל. צחצוח שיניים, להתלבש. צחצוח ולהתלבש. צחצוח שיניים, להתלבש. מעולה. מה עוד? יש פה עוד משהו בקטגוריה? להעיר את הילד יהיה הרבה יותר דרמטי, כי תצטרכו להצליח בפעם אחת. נכון, להעיר את הילד, תראו שאנחנו משנים פה. אוקיי, זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, בדרמטיות. אנחנו בעצם, בגלל שעשינו את זה, אנחנו משנים פה את אחת המשימות. אוקיי, צריך לשים לב. אחרי זה נגיד את זה שוב. אוקיי, יש לנו משימה שהשתנתה, בגלל ששינינו את הזמנים. אוקיי? למעשה, קודם כל אנחנו רואים שהתיעדוף שלנו לא היה נכון, בסדר? זה כבר מעניין, שלמרות שעשינו את התיעדוף, אנחנו רואים שלא עשינו אותו בצורה טובה, זה כבר מלמד אותנו משהו, אוקיי? על האופן שבו אנחנו עושים את התיעדוף, ועל איך כדאי לשים לב אליו. אבל זה תמיד ככה, זאת אומרת, זה לא ייחודי עכשיו, אלא זה תמיד קורה. בסדר? ברגע שאני מציב איזשהו הכרח, אז פתאום אני מגלה שהדברים שעשיתי משתנים. ועכשיו אני רוצה להראות מה נוצר לנו. אוקיי? אני רגע מפריד את זה. אוקיי. למעשה, זה מה שנקרא ה-MVP. אוקיי? עכשיו אנחנו יכולים לשים פה. MVP שווה מינימל וייבל פרודקט. זאת המוצר החיוני המינימלי. בסדר? בעצם הדבר שאיתו אני יכול לצאת החוצה ולהסתדר איתו. בסדר? כדבר אמיתי. לא כאיזשהו פיילוט רעיוני או טסט, אלא דבר אמיתי שנמצא בשוק. בעצם אם הדבר הזה, צחצוח שיניים, להתלבש, להעיר קופסת אוכל בשינוי, פותח את הדלת, להסתדר, לבדוק הודעות ולבדוק את הפרזנטציה, אני מסתדר עם היום, נכון שאחרי זה אני צריך ליצור השלמות, נכון שזה לא מושלם ואני לא מסורק, ולאו דווקא לבשתי את הדבר הכי יפה, ובן הזוג כועס עליי והילדים בוכים, ואני כולי עצבני ביום כי לא עשיתי מדיטציה, אבל אני מסתדר, אני יכול לחיות עם זה, בסדר? לדמות את זה למוצר, אוקיי, בעצם זה המוצר, נכון שזה לא המוצר המושלם שלנו, הוא לא יפה, יש כאלה שיגידו שלא עשיתי עבודה טובה, אבל אני יכול כבר להוציא ולהגיש אותו בשוק, אני יכול כבר להראות אותו, בין אם אני מראה אותו לוועדה מסוימת, בין אם אני מראה אותו, בין אם הוא באמת חי בחוץ, בסדר? ואנשים משתמשים בו, כי אז אני מתחיל לשאול את עצמי למשל שאלות, אם תנסו עכשיו להסב את זה ולדמיין את זה למוצר אמיתי, האם עכשיו מצגת, אני יכול לדבר על תוכן, אני יכול לדבר על עיצוב, אני יכול לדבר על סידור, אני יכול לדבר על נגישות של שפות, מה מכל הדברים האלה, לא יודע, אני אפילו אשים את זה פה, למשל בהכנת מצגת, בסדר? אני יכול להגיד פה, הנה, יש לי פה מלא דברים, בסדר? יש לי עיצוב, ויש לי ילד ראשוני, ויש לי כתיבת תוכן, ויש לי עריכה לשונית,
כותרות, בדיוק, ויש לי איזה עוד דברים? עריכה לשונית. הנפשות, אנימציה, חסטונים. הנפשות. להעביר לצוות אג'ייל למשוב וביקורת. להעביר לצוות אג'ייל למשוב וביקורת. מה עוד? אוקיי, אז בעצם, הנה, תראו, גם בזה, אפילו במצגת פשוטה. רגע, נצמצם פה את הקו שזה לא יבלבל אותנו. אם אני אומר, יש לי מלא מלא זמן, בטח, אני, יש לי מלא דברים שהייתי עושה במצגת. עכשיו אני אומר, בוא נתעדף את זה. בוא נגיד מה הדבר הראשון, הרי אנחנו חיים בעולם דינמי מאוד, הכל יכול להשתנות. בסדר? יכולים אחרתיים להגיד לי, מצגת שחשבתי שישלי חודש, אומרים, תקשיב, אם אתה מוכן עוד יומיים, אם אתה מוכן, עוד יומיים יגידו, אם אתה מוכן, אנחנו כבר יכולים להציג את זה, בוא נראה. או זה מאפשר לי לשתף פעולה, אני כבר מכין משהו, ואני מסוגל להראות לוועדה או למישהו שהוא לקוח שלי, ולהגיד לו, מה אתה חושב על זה? אז אני מתחיל לסדר את זה. בסדר, אני שם כותרות, אחרי זה אני שם כתיבת תוכן, אחרי זה רק אני אשים עיצוב, אולי אני אכניס ביקורת באמצע, הנפשות אולי לפני, אולי אני אגיד מישהו יגיד, תקשיב, עריכה לשונית זה דבר שהוא מאוד חשוב לי, זה מאוד אינדיבידואלי, אין פה נכון או לא נכון ברמה הגלובלית, אלא זה מאוד מאוד אינדיבידואלי, כל צוות וכל אדם. ועכשיו אני אומר, בהנחה, אני בוחר לי פרק זמן, בסדר? בהנחה שיש לי, עכשיו אני עם אפס, בהנחה שיש לי יום אחד, זה הכל, יש לי יום אחד, עם מה אני יוצא? אני יוצא עם שלד ראשוני וכותרות, זהו, אני מסתדר עם זה. מישהו אחר יגיד, תודה מה, יש לי יום אחד, אני מכניס פה כמה תמונות, טיפונת, אוקיי? לא המון, אבל אני מכניס פה כמה תמונות, ראשוניות. בסדר, כדי שזה יראה, כדי שזה ימחיש. להמחשת רעיון. בסדר? אז פתאום נוסף לי, פתאום כשאני מצמצם את הזמן, אז נוסף לי עוד כמה דברים שאני יכול לעשות, אבל שהם בדרך. אז כאילו מישהו יכול להגיד, רגע, אבל נוספו לי עוד פה עוד משימות. זה נכון, לעבוד אג'ילי יש אוברהד. יש כאילו משהו שהופך לי, כאילו אני מגדיל לפעמים את נפח העבודה כדי לעמוד בטווחים יותר קצרים. אבל בסופו של דבר הכוונה היא שזה כבר הוא חלק מזה. בסדר? יש סיכוי שאני... אני רוצה רגע להגיד משהו בועז למועד לגבי מה שאמרת, אפשר? בטח. שבעיניי המשתנה הכי הכי מהותי והכי דרמטי זה לנער את המחשבה שהבחירות של ה-MVP הן בחירות של לחץ, ושל קורח ולא של תכנון וניהול. כלומר, okay. זה לא שאתה אומר, אוקיי, אני זמן, אז אני, יקרה מה שיקרה. זה לא שאני צריך להכין מצגת, ויאללה, הכל עבוד, אלא את, בת, התכנון הוא של תכנון המס, והבחירה היא של בחירה של המס. וזה בעיניי הנקודה הכי משמעותית בכל הסיפור, שעושה את ההבדל המהותי בין המחשבה של יאללה בלגן, והכל מקרי, והכל בלחץ, לבין תכנון, כי בסוף יש פה אלמנט אקוטי של תכנון. כן, אני מאוד מאוד מסכים בהיבט של הסיפור של הלחץ, הוא כאילו עוזר לי לשחרר את המחשבה, ולהגיד לעצמי, אוקיי, לפעמים כשאני רוצה לפתור בעיות, אני מקצין את הבעיה. אז אני אומר, אין לי, זה יש לי 10 דקות, אין לי הרבה זמן, יש לי יום אחד. הוא בשביל... עוזר לך לעשות את התעדוף. נכון, נכון. זה כלי מחשבתי, הסיפור של הלחץ. חד משמעית, הסיפור פה של התכנון הוא ממש האופן שבו אני בונה את הדברים באמת. עכשיו, זה גם כי באמת יכולים לבוא ולהגיד לי מה יש, וגם כי זה באמת נכון שזה בונה את הדברים בצורה הדרגתית ונכונה. מה רצית לומר, מירון? שמעבר ל... שזה כלי מחשבתי והלחץ, אבל עדיין יש פה משהו מהותי מבחינת החשיבה של מה הכי מביא לי ערך במוצר הזה להוציא אותו החוץ. זה עדיין מאוד ממקד אותי במובן של עם מה אני יכולה לצאת, משהו שהוא יש לו ערך גם ברמה של המוצר, אבל גם ברמה שייתן לי ערך, אם זה מספיק אפילו להתחיל איזשהו פיילוט או לקבל פידבק או...
משהו שמאוד יקדם אותי בתוך הפרויקט שלי, וזה איזשהו תוצר לוואי של הכלי, של הלחץ הזה שהוא מאוד מאוד חשוב ומהותי. נכון מאוד. זה בעצם ממקד אותי, ואני חושב שאמרת את המילה, מילת המפתח, זה מה יביא לי ערך. נכון. זה, אם נזכור, נשים את זה בכותרת למטה, זו השאלה, מה הדבר יביא לי את הערך המקסימלי בהשקעה המינימלית? בסדר? העיקרון הפרטו. אני רוצה 80-20, מה יביא לי במינימום של ההשקעה, או בהשקעה הראשונית ביותר, את המקסימום ערך. ערך יכול להיות ערך למידה, ערך של שיתוף פעולה, ערך של התקדמות מוצרית. מה הדבר שיסדר אותי? עכשיו בואו נעשה את אותו רגע, נרחיב את, רק את המחשבה, נגיד אין לי 10 דקות, יש לי 20 דקות. בסדר, כאן, חזרנו למשחק הזה, אז מה אני מוסיף ב-20 דקות? בסדר, קיבלתי 10 דקות ספר, מה אני מוסיף? קפה. אני מקלחת. אוקיי. יהיה ארוחת בוקר קלה. לא, אני שם טוסט וסגרתי פינה. ארוחת בוקר קלה ביותר. הבנתי. אז הנה רגע, אז אני מוריד את זה. זה דרך אגב בסדר גמור. פתאום, תראו כמה פתאום יש לי זמן. כי אם היינו מתחילים ב-20 דקות, אז היינו נשארים באותו לחץ. אבל פתאום ה-10 דקות האלה נוספות הופכות להיות מתנה. ארוחת בוקר. קלה מאוד. טוסט. בסדר? כאן, מה אני עושה? אולי אני אמלא הצהרת בריאות. בסדר? כאן, לא, עדיין שיסתדר. כאן, גם שיסתדר. גם... לא, אפשר להגיד בוקר טוב. יכול לתת אוכל הכלב. טוב, בסדר, יאללה, בוקר טוב. וגם אוכל הכלב. בסדר, גמור. אז עוד פעם אנחנו רואים שהתיעדוף שלנו משתנה, אוקיי? אנחנו רואים שיש פה קטגוריות שבאופן עקבי לא מקבלות מענה, בסדר? וזה בסדר גמור, כי הם יקבלו מענה, זאת אומרת, בגרסה מוצרית, מה המשמעות? שיש כאן פיצ'רים, אוקיי, זו המילה המקצועית, יש כאן קטגוריות שהן לא קטגוריות חובה מבחינת הפרויקט שלי בשלבים הראשוניים. הן חובה בהמשך, הן מאוד מאוד חשובות, אולי הם יסייעו לי למכור את זה, או להבין את זה יותר טוב, אבל בשלב הראשוני, שימו לב שאני מתעלם לחלוטין מהקטגוריות המוצריות של טיפוח, טיפול בבית, וטוב, בלטיים אנחנו לא יודעים מה יש, אבל יכול להיות שכאן אני אומר, תקשיבו, אני יודע שתמיד יהיה לי איזשהו בלטן. אני יודע, אני חייב לשמור פה זמן, לא יעזור לי. בסדר? יכול להיות מצב כזה. אבל אני מתחיל למפות לעצמי, עכשיו אנחנו יכולים להמשיך, להוסיף עוד 10 דקות, עוד 10 דקות, ובעצם מה שקורה, שאנחנו, הנה נגיד כאן אני ממשיל את זה, כתיבת תוכן ראשוני, אוקיי? ראשוני, ואני כן רוצה משוב וביקורת, אוקיי? הנה, ואז כבר יש לי עוד משהו, דרך אגב כל סבב כזה, ופה חשוב להבין, אחרי כל סבב כזה אנחנו נרצה משוב וביקורת, שאלה היא מי. בסדר? אבל עם הזמן, ככל שאנחנו הופכים להיות יותר ויותר בשילים, אנחנו נבקש יותר משוב וביקורת מיותר גורמים לאורך השלבים. בסדר? אנחנו יכולים להבין שבפרויקט מאוד מאוד גדול, בין אם הוא לוקח חודשים או יותר אפילו, אנחנו יכולים ככה למפות את השלבים השונים של הפרויקט. ואז אם עכשיו מישהו קופץ ומתחיל לקרוא עיתון, אנחנו אומרים, רגע, אנחנו לא בשלב הנכון. עכשיו, זה בסדר שנקבל החלטה שונה תוך כדי, אבל זה מייצר המון המון מודעות. בסדר? אז זה המושג, בעצם למדנו על מושג חדש שנקרא MVP, Minimal Viable Product, שמאפשר לנו לזהות מה הגרסאות הראשונות, מה הגרסה הראשונה של המוצר שלנו שאיתו אנחנו יוצאים לשוק, בין אם זה מוצר תכנוני, מוצר של כבר של תוכנית עבודה, אבל מה הדבר הראשוני שאיתו אני יכול לצאת לשוק ולהציג אותו ללקוח אמיתי? למדנו איך מייצרים, מייצרים את הבקלוג ואיך מזהים את הגרסאות השונות, והתחלנו לגעת לאיך אני מזהה את זה בעולם אמיתי ולא בתוך המשחק. בסדר? ולמדנו גם שזה דרך טובה לניהול גם עצמי וגם צוותי, שזה לא רק עניין של לחץ של זמן, אלא אני בוחן מה מביא לי את הערך המקסימלי בכל שלב, בין אם זה ערך למידה, בין אם זה ערך מוצרי אמיתי, ערך של שיתוף פעולה וכו'.
זהו, יש משהו, יש משהו להוסיף? אוקיי. תודה. אז תודה רבה, היה תענוג. ואת חת, זהו, אנחנו לא חייבים לתק עכשיו. רק הסרטון.